נשמע כמובן את ההחלטה. תודה רבה שבאת. אני מודה לך. תודה, תודה. עכשיו נושא אחר, זה לגמרי לא מפתיע, אבל טראמפ נבחר היום לאיש השנה של המגזין טיים. הליך בניית הממשל כמובן נמשך, ואיתו גם הביקורת, ופרופסור יוסי שיין נמצא באולפן בתל אביב. שלום אדוני. שלום וברכה. טוב, הבחירה כמובן לא מפתיעה, אני שמעתי אותו גם מגיב ברעיון לבחירה הזאת, ואומר כבוד גדול. כן, בהחלט כבוד גדול, אבל הבחירה, כמו שאתה אומר, אורי, לא מפתיעה. הוא הפתיע את כולם, הוא הפך להיות למנהיג העולם, הוא מרכיב עכשיו את הקבינט שינהיג את ארצות הברית למחוזות חדשים, כך הוא אומר, גם בבית וגם בעולם. כולם ממתינים לראות, חלק גדול נמצא עדיין בשוק, חלק ומנסה להקל, גם בארצות הברית וגם בעולם. הוא כמובן צריך להתרגל למשימות החדשות ולהגדיר אותן, כי זה לא משימות פשוטות מה שיש לו לעמוד גם בבית וגם בחוץ. והוא ממשיך לצייץ כמובן בתוך הטוויטר, הוא יודע שגם הפוליטיקה בתוך הפעילות שלו עכשיו שהיא בנייה ושלטון, שהוא עוד לא התחיל אותה, הוא כמובן רק ב-20 בינואר, אבל הוא מנסה גם לשמור על המסגרת הזאת של התמיכה הציבורית לה הוא זכה, כנגד הממסד עדיין, בצרות שלו שהוא נסע גם לאוהיו וגם למקומות אחרים, הוא תמיד אומר אנחנו נשלוט, אנחנו, מין פופוליזם כזה שהוא מנהיג, אבל בו בזמן דברים מתחוללים מתחת לשטח, גם ראינו את זה השבוע מול הסינים, גם אנחנו ראינו את זה באמירה הפופוליסטית שלו להפסיק את פרויקט מטוסו של הנשיא. אז ככה דברים, אני חזרתי הבוקר מארצות הברית, הוא נכנס לתוך המסלול, מרגישים שהוא נכנס לתוך המסלול. תגיד, כשאתה עומד באלף, כן, את התקופה הטרום נשיאותית שלו, החודשים האלה שלקראת ההשבעה, 20 בינואר בוושינגטון, היא יותר סוערת התקופה הזאת ממה שחשבת? לא. או שהוא מפתיע אותך לצד ההפוך? א', היא ממש יחסית לא סוערת, אתה זוכר? ימים ספורים אחרי בחירתו שאני כיסיתי עבורכם בניו יורק ובמקורות אחרים, הוא היו את כל אותן הפגנות שראינו אותן, את ההפגנות האלה ברחובות, כל זה כבר לא קיים. המסגרת עכשיו היא של התייעצויות, הוא מתייעץ עם אנשים, הוא ממנה מינויים, חלקם של המינויים האלה אולי קונטרוורסיאליים, אבל חלקם בהחלט מינויים ראויים. הוא כבר מינה שר הגנה, מאטיס, שהוא אדם מאוד מאוד מכובד בתוך המערכת שבא מהצבא, דבר שלא היה קודם, אבל אנשים שמכירים אותו והיו לי שיחות, אנשים חושבים שהוא אדם מאוד מאוד רציני. הוא מינה אנשים בהחלט אולי קצת יותר קונסרבטיביים ממה שחשבו בתוך המערכת, אבל בנושא מדיניות הפנים יש לו כמובן הצהרות לגבי תהליך, הוא רוצה לחסל כנראה את אובמה קר, מה שהוא אמר. הוא רוצה להיכנס בתוך המערכת הזאת של הערים, מה שהוא קורא the inner cities, אותם מערכת קשה מאוד של השחורים, והוא ממנה אדם שחור אבל קונסרבטיבי, ככה שהוא פועל בצורה מאוד מאוד אקטיבית, הייתי אומר. המוטו שלו, אולי המוטו הראשי שלו, זה להחזיר את אמריקה לאמריקאים, ואני רוצה לשאול אותך, אתה חוזר משם כמו שאתה אומר, האמריקאים קונים את העניין הזה של להחזיר את אמריקה לאמריקאים ממנו? עכשיו זה לא שאלה של מה שקונים, הם כבר קנו, הסחורה נקנתה למגינת ליבם של תומכי הילרי שהפסידו והפרוגרסיביים, ולשמחתם הגדולה הייתי אומר של תומכי טראמפ. עכשיו הסחורה הזאת נקנתה, יש ויכוחים עדיין וכן הלאה, אבל עכשיו השאלה מה הוא יעשה. עכשיו אנחנו יודעים בכל תהליך מערכת הבחירות הזאת, טראמפ לא רק ניחן בבולגריות יוצאת דופן ובשליפות יוצאות דופן, הייתי אומר במין בומבסטיות כזאת שכולם לא הבינו מאיפה זה בא, אבל כרגע הוא הנשיא הנבחר. כן. ולכן הוא יצטרך להיכנס לתוך המשימה הגדולה הזאת. יש הבדל בין להקים קבינט לבין להתחיל לשלוט, ואתה יודע, ברגע שאתה מתחיל להתיישב מה שנקרא ב-Oval Office, באותו משרד עם אותו שולחן, ידוע, ההחלטות יכולות לבוא בצורה שלא תיארת לעצמך. נכון. הנשיא בוש הבן חטף את ה-11 בספטמבר, הוא לא ידע, הוא חשב שהוא עוסק בנפטה, והוא עוסק ביחסים עם מקסיקו, והוא עוסק קצת בדברים, הוא לא הבין מה זה יחסים בינלאומיים. ככה שמחכה לנשיא פה דברים, אבל הוא בהחלט איש השנה, אין ספק, כי הוא גם מניע, ופה אולי אני אוסיף משפט, הוא מניע גם, הוא גם מקרין על כל המערכת הבינלאומית, וזה הדבר המעניין. כולנו רואים מה קורה במערכת הבינלאומית. הוא טען שהוא השני לברקזיט, למה שקרה באנגליה, וראינו מה שקרה השבוע באיטליה. אז ככה שאנחנו רואים שטראמפ
בהחלט מתחיל איכשהו לתת את אותותיו בתוך המערכת הבינלאומית. כולם נמצאים במין נקודת המתנה, אבל, אבל הרכבת כבר יצאה, כפי שאנחנו אומרים, לזרימה חדשה לגמרי. זה לא אותו, זה לא אותה מערכת דמוקרטית, ליברלית, אוניברסלית תחת אובמה, זה עולם אחר לגמרי. טוב, בוא ככה לסיום נדבר על ישראל, אפרופו טראמפ. שאלה שעולה כאן כל הזמן, לאיזה מין טראמפ צריכה ישראל לצפות? אני יודע, אנחנו יודעים מה רוצים פוליטיקאים מהצד הזה, אנחנו יודעים מה רוצים פוליטיקאים מהצד הזה, אבל מה אנחנו הולכים לקבל? זה עדיין סימן שאלה, נכון? כן, תראה, ישראל צריכה לדעת מה היא רוצה מעצמה, זה תמיד דבר טוב, ואחרי שהיא יודעת מה היא רוצה מעצמה, זה לא איזה מדברת עם האמריקאים. בנושא של ממשל אובמה, הייתה תפיסה שהייתה גם בירושלים, גם בקרב השמאל הישראלי, גם בקרב ליברלים, שאובמה יתווה את המדיניות של המזרח התיכון. הוא יכריח את ישראל לעשות כל מיני צעדים, הוא ידחוף אותה לעשות כל מיני צעדים, אולי יביא אותה למקומות שאולי היא לא חפצה בהם. וכל הדבר הזה כשל. הוכח פעם אחר פעם שמדינת ישראל כמובן היא בעלת ברית מאוד חשובה של ארצות הברית, שהמדיניות נקבעת בירושלים, אבל היא צריכה להיות פחות או יותר במין הלימה עם רצונותיה של אמריקה. עכשיו, אנחנו יודעים שהממשל האמריקאי הנוכחי הוא ממשל שבעצם מקבל את הפרמטרים שכל ממשל קיבל, רפובליקאי או אחר, שהם רוצים את שתי המדינות לשני עמים, שהם רוצים יציבות בתוך המערכת, שישראל היא בעלת ברית מאוד מאוד יציבה, והיא גם בעלת ברית ערכית, וטראמפ יחזיר את הדבר הזה, את הערכיות, כי אצל אובמה כל נושא הדמוקרטיה הישראלית עורער בבית הלבן, כי חשבו שישראל היא פחות דמוקרטית וליברלית. ועכשיו השאלה, לאן זה ילך מבחינת האם הממשל יכניס את עצמו לסבך המזרח תיכוני. כאן קשה לדעת, אני חושב שהוא לא יהיה מהר לעשות זאת, שזה הדיבידנד שמוצאים כאן באזור הוא דיבידנד מאוד מאוד לא פשוט כמו שאתה יודע אורי, לכן אני לא מעריך שהוא נכנס לכאן מיד בסערה. נחכה בסבלנות. אני מאוד מודה לך פרופסור שיין על הדברים האלה, תודה רבה. תודה לך.